שלום, וברוכים השבים להסכת שלנו נפגשים בעשרת. ואנחנו מתחילים ספר חדש, ספר שמות, פרשת שמות, עם הרב שלום שוורץ. שלום הרב. שלום יקיר. אנחנו פותחים ספר חדש עם הסיפור המתגלגל של עם ישראל במצרים עד היציאה ממנו. הדור של יוסף נפטר, ואנחנו מגלים פה מלך חדש שמתחיל להתחכם עם בני ישראל ולגרום להם לעבוד בשבילו. להפוך להיות העבדים שלו, עובדים קשה בפרך. ובתוך כל הצרות של מצרים נולד משה רבנו למציאות של גזירות קשות של לזרוק את הילדים ליאור. אימא שלו שמה אותו בתוך היאור, בתוך איזושהי תיבה, ובת פרעה אוספת אותו. משה רבנו גדל בבית של פרו ויוצא אל אחיו, וזה הרגע שבו משה רבנו מתחיל את דרכו. כנראה הוא נולד לזה, אבל אה, כאן אנחנו רואים לראשונה איך אכפת לו מעם ישראל. ולמה לדבר כאן על האכפתיות שאנחנו, הנושא שלנו זה עשרת הדיברות? בגלל שמדהים לקרוא את ספר הזוהר. בחלק שני, בדף כ"ו, הזוהר מתאר את העניין הזה שכשעם ישראל נמצא במצרים, הדיבור נעלם. לשון הזוהר, כל זימנה דדיבור הווה בגלותה. הדיבור בגלות, אבל גם הקול הסתלק ממנו. ואז הוא מרחיב על זה שיש דיבור ויש קול, ולקדוש ברוך הוא אין דיבור. וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור אנוכי ה' אלוקיך. כל הדיבור, כל הדיברות לא קיימות, הקדוש ברוך הוא כמעט לא מדבר. שכל זמן שהדיבור היה בגלות, משה הלך בקול בלי דיבור, וכך הלך עד שקרבו להר סיני ולתנה תורה, ובאותו זמן התחבר קול בדיבור. ואז הדבר דיבר. זהו שכתוב, וידבר אלוהים את כל הדברים האלה. מה זה הקול הזה של משה שקיים, ומה זה הדיבור הזה שלא קיים? אז דיברות, אנחנו מבינים שזה הדיבור האלוקי, הציווי הנצחי הזה שמגיע לעם, ועם יכול דרכו להתחבר אל הקדוש ברוך הוא. אבל מה זה הקול? קול דמי אחיך צועקים אליהם מהאדמה, הקול זה משהו הרבה יותר לפעמים עמוק. קול השופר עמוק מדברים, מדיבורים שאנחנו מוצאים מהפה. שאומנם הם יותר מסודרים הדיבורים, כי הם כבר נותנים שפה, אני מבטא משהו, אבל הכל מבטא את הזעקה. זעקת עם ישראל, תורה, מדברת על זה רק בסוף הסיפור הזה עם משה. משה מגיע, ברוח למדיין, ואז, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותעל שבתם אל אלוהים. הנה הכל, הנה הכל של עם ישראל. משה רבנו הוא זה שמאפשר לעם ישראל לזעוק אל השם, להאמין שאפשר בכלל, יש עם מי לדבר, יש עם מי לזעוק. ושיכול להיות שהקדוש ברוך הוא יבוא ויתגלה אלינו. אבל בכלל אתה רואה איפה ממשיכה האכפתיות הלאה, האם זה גם מקבל ביטוי בכלל כשהקדוש ברוך הוא באמת מדבר? האם יש חיבור באמת בין הדיבור לכל בעשרת הדיברות? אני חושב שאפשר לראות את כל דיבר ודיבר של עשרת הדיברות ככלי לבטא את האכפתיות שלנו בעולם. <clears throat> ופעם שמעתי את זה מבן אדם חכם, שהוא אמר, שהוא היה באיזושהי אירוע והייתה מישהי שהתלוננה על עשרת הדיברות, למה אנשים חושבים שזה דבר טוב, והוא הגיב לה שהוא רואה את עשרת הדיברות ככל אחד ואחד, גם בפרט וגם לציבור, ככלים לבנות בן אדם אכפתי. לבנות חברה אכפתית, וזה לא קל. אנחנו רוצים לעשות את זה עם הילדים שלנו. איך אנחנו בונים את המידה של אכפתיות? זה הזכיר לי את כל הקשר של קול ודיבור בהתפתחות הילד. יש לי נכדים שאין להם אפילו דיבור, אבל יש להם קול. <laughs> הקול מבטא הרבה. קודם כל זה מבטא אכפתיות, אני צריך אותך אמא. <laughs> <laughs> הם מחפשים מישהו שיגיב לכאב שלהם, וזה כוח של קול מצד אחד. מצד שני, הרגע שהם רוצים לבטא את זה, אז צריכים התבגרות, צריכים איזושהי הבנה של העניינים כדי לתרגם את הקול לדיבור. וכך זה התחיל במצרים, על ידי צעקה והנחה, ואפילו משה רבנו כבד פה וכבד לשון שלו, והוא לא ראה שהוא יכול לדבר באופן הכי נכון, אחר כך מביאים לו אהרון לעזור לו, אבל מה שכן אנחנו רואים אפילו בהתחלת הדרך של משה רבנו, כתוב, וידל משה ויצא אליך וירא בסבלותם, ותמיד המילים של רש"י על זה, מצלצל בי, נתן עיניו וליבו להיות מצר עליהם. מה זה לתת עיניים ולב על צר של מישהו אחר? אנחנו כולם מודעים לצר סביבנו, אבל האם אנחנו נותנים את עינינו וליבנו על הצר הזה? זה אכפתיות. זה התחלת הדרך של כל התבגרות נפשית, מוסרית, של בן אדם. לתת עינינו וליבנו על הצר של השני. ולידי זה אנחנו רוצים לעשות משהו, ונדלק רצון לעזור, לעשות שינוי, לשנות משהו, צריכים לעשות. וזה התחלת הדרך של משה רבנו, ואחר כך זה מלווה אותנו עד הר סיני, שאנחנו מקבלים עשרה יסודות, עשרה אורות, עשרה מפתחות להפעיל את האכפתיות שלנו. לא תרצח. אני רואה תאונת דרכים. או שאני אדיש לזה, או שאני רוצה לעשות משהו, לעשות שינוי. אנחנו רואים, חס וחלילה, נפגעי מין, אכפת לנו עליהם? אנחנו צריכים לעשות שינוי. גניבות, אה, מה, מה נעשה, אדישות? לא, לשים עין ולב על הצער של הנפגע, של הנגנב. אנחנו רוצים לתקן את זה, וצריכים להדליק את הרצון הזה כדי לעשות את זה. אז זה משהו רבנו. עשה בהתחלת הדרך שלו, וזה הגיע עד שעם ישראל, כולנו, יצאנו ממצרים וקיבלנו את הדרך להפעיל את הרצון הזה, לתקן, וכל אחד ואחד הוא נקודה בפני עצמה, בתוכנו, של אכפתיות. אכפת לי שבן אדם יש לו אמונה בשם או לא? לא אכפת לי. אכפת לי שיש לי אמונה לא? כן אכפת לי. למה? כי אני מרגיש איזושהי נקודה שחסר לי, אם אין לי ביטחון, אם אין לי אמונה, אם יש חילול השם בעולם, או שאני חס וחלילה, אני טועה ועושה חילול השם, אכפת לי להם, למה היא? בסדר, יעבור. לא, האכפתיות הזאת, הוא הקשר עם נפשי, הקשר עם נשמתי, הוא היסוד והכלי כדי לבטא כל תפקידנו על ידי עשרת הדברות. מתקדמים בפרשה, אנחנו רואים את הרגע הזה שהקדוש ברוך הוא מראה שאכפת לו גם. וזה הרגע שבו הקדוש ברוך הוא מתגלה אל משה בסנה. הסנה בוער באש והסנה איננו עוקל. והמילים של הקדוש ברוך הוא, ראו ראיתי את אוני עמי אשר במצרים ואת צעקתם שמעתי מפני נגסיו כי ידעתי את מה חובב. לקדוש ברוך הוא אכפת מעם ישראל, זה הביטוי שיש כאן, ובשם זה הוא שולח את משה למשימה הזאת. אם אנחנו מסתכלים על הרגע הזה של מעמד הסנה, סנה סיני, אנחנו יכולים לראות יש המון הקבלות בין הפגישה הראשונה של משה רבינו עם הקדוש ברוך הוא בסנה, לבין הפגישה המשמעותית אולי עוד יותר, שזה מעמד הר סיני. ניתן רק כמה הקבלות. קודם כל אנחנו מדברים על אותו מקום, חורב, בשניהם יש פה התגלות אלוקית, בשניהם מופיעה אש. פה אש מתוך הסנה, ובהר סיני מעניין ש... כשמתארים את המעמד בספר דברים של הר סיני, מופיע עשר פעמים הנושא של אש, שם יורד על הר סיני באש. הגבלה נוספת נמצאת בהוראה שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו, של נעליך מעל רגליך, אל תקרב אלום, וגם במעמד הר סיני יש את הישמרו לכם עלות בהר ונגוע בקצהו. בשני המעמדות הקדוש ברוך הוא פונה למשה ואומר אנוכי. אנוכי לא אביך, אנוכי לא ה' אלוקיך, ועוד הגבלות נוספות. אבל השאלה בסופו של דבר, מה המשמעות של הדבר הזה? קודם כל, זה מאוד מעניין לראות שאנחנו, בהתחלת ספר שמות, אנחנו מגיעים ביחד עם משה רבנו להר האלוקים. וחלק מהמסר שמשה רבנו צריך להביא לעם ישראל, כתוב, תעבדו את האלוקים בהר הזה. זה הכל מתחיל עם כיוון למעמד הר סיני. רואים אותם עכשיו בנקודת זמן לפני שזה יקרה בגדול אחר כך. אבל אנחנו רואים בתוך זה רמזים ודברים שייתן לנו איזושהי הבנה ואפילו ציפייה למה שיקרה. אפילו יש רב שרוצה להסביר את חמישה הדיברות הראשונים שמופיעים ממש בתוך הדו-שיח של משה רבנו עם השם. אנוכי בעשרת הדיברות, והוא מדבר בלשון אנוכי אלוקי אביך, אז הוא אומר, הוא לא יכול להגיד לאמוש רבנו, אנוכי השם אשר הוצאתי מארץ מצרים מבית עבדים, כי הוא לא עשה את זה עוד. אבל הוא מתחיל עם זכות אבות, הוא מתחיל אני אלוקי האבות. עצם הביטוי הזה, אכפת לי עליכם, אני באתי אליך כדי להוציא אתכם. ראו, ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ממצרים, וצעקתם, שמעתי, מבני נוקסיו, כי ידעתי את מכאוביו. אז הכל זה מבטא את האכפתיות של השם, וזה גם בתוך הדיבר הראשון. האכפתיות הזאת, תיקחו לחיי יומיום שלכם, להיות המוציאים ממצרים או ממכאוב, זה היסוד של הדיבר הראשון. ומשהו רבנו עונה לו, מי אנוכי כי אליך פרעה, וכי הוציא את בני ישראל ממצרים. איך אני יכול לעשות את זה? אני, אין לי כוח לעשות את זה. והוא טען בצדק. הוא מסתכל על עם שלם בתוך מצרים, עם של עבדים. מי אנוכי? אתה אומר לי לעשות את זה? השתגעת? <laughs> והשם אומר לו, <laughs> ויאמר כי אהיה עמך. אני אהיה ממש איתך, וזה ממש כנגד הדיבר השני. הדיבר השני אומר, לא יהיה לך לאמא אחרים על פניי, אל תסמוך על עצמך, אתה יכול לסמוך עליי. אין עוד מלבדו, הכוח היחידי שיכול לעזור לך משה בנו, זה אני, ואני אהיה עמך. ואחר כך משה רבנו אומר, ואמרו לי, מה שמו? מה אומר עליהם? שאלה טובה. ישאלו <laughs> אותי, אם אתה בא לא לבד, אלא אתה בא בשם השם, אז מי זה? מי אמר לך שאתה השליח שלו? מי אמר שאתה השליח שלו? אולי אתה נושא את שמו לשווא. כן, יפה. אז הוא, הוא אומר, ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה, ויאמר כל תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. אז הוא נותן לו תשובה. מה התשובה הזאת? אז לפי הפירוש הרש"י הוא אומר, עוד פעם, אכפתיות. כמו שהייתי איתכם בגלות הזאת, אני אהיה איתכם תמיד, תסמכו עליי, זה השם שלי. אהיה אשר אהיה, זה השם של השם, מה זאת אומרת? אפשר לסמוך עליו תמיד. אפשר לדעת שהאכפתיות הזאת זה ממש הביטוי של המהות שלי והמהות של היחס שלי איתכם. ומשה רבנו מקבל את זה, הוא ממשיך עם שאלות, אבל כנראה שזה כנגד הדיבר השלישי. לא את שם השם אלוקיך לשווא, כי האכפתיות הזאת צריך להיות ממש חי בתוכנו. אנחנו נושאים את שם השם עלינו, אז זאת אומרת, אנחנו מביאים את המידה הזאת של חסד ואכפתיות ונושא בעול. כל זה בתוך נשיאת שם השם עלינו, להיות מקדשי שם השם, להיות אמפתי, להיות אכפתי, להיות ממש בעלי חסד ואחריות. אנחנו רואים שהשם נותן למשה רבנו את התשובות שנותנים לו את היסוד שלו כדי שהוא יקיים את שליחותו, וככה שיכול להנהיג ולהוביל את עם ישראל להר סיני, שאנחנו כעם נקבל עלינו. את הערכים האלה, את האתגרים האלה, להיות עם אכפתי. אני רוצה להמשיך את מה שאתה אומר, כי זה, לא יודע, עולה לי עכשיו, אתה הראית לנו שהוא הקשה, ענה לו בדיבר השני. הקשה פעם שנייה, ענה לו בדיבר השלישי. ועכשיו, אם נמשיך את זה הלאה, אנחנו אמורים להגיע לדיבר הרביעי, שזה זכירת יום השבת. עונה משה, הם לא יאמינו לי, לא ישמעו בקולי, כי יאמרו, לא נראה אליך השם. איך אתה יכול להעיד? שנראה אליך השם, זה כבר קשור לשבת. עונה לו השם, קח כמה אותות שאיתם תוכיח שדיברתי אליך, שזה ודאי מקביל לאות של השבת, שהיא עדות על זה שהקדוש ברוך הוא קיים, וגם שהקדוש ברוך הוא מושיע אותה ממצרים, כמו שמופיע בדברים. ואז משה רבינו, שוב פעם, פעם רביעית, מקשה, הוא אומר, אני לא יכול לדבר. כבד פה וכבד לשון אנוכי. אז קודם כל, כבד מזכיר לנו את כבד את אביך. האם יש קשר בין כיבוד לבין כובד? זה דיברנו פעם אחרת. אבל מה התשובה של הקדוש ברוך הוא? מי שם פה לאדם? מי עשו מילם? מי דואג לך? כלומר, מי ההורים שלך? מי דואג לך? אני לא אנוכי השם, אתה צריך לא רק לשמוע בקולי כי אני אמרתי ואני אחראי פה, אני זה שדואג לך. אני שם פה, אני נותן לך עיניים, אני נותן לך אוזניים, אני דואג לך. מה שההורים שלנו בעצם שותפים ביצירת האדם הזה שיש לו פה ואזניים, בכלל, היכולת שלנו לקום בבוקר היא כמובן לא היה בחסדי השם, אבל בזה שיש מישהו שדואג לנו לקורת גג, לבגדים, לאוכל, זה ההורים שלנו. אז יש פה בעצם התייחסות לכל החמשת הדיברות הראשונות. אני רוצה להוסיף משהו למילים האחרונות שלך. ביקרתי את חברי שיושב שבעה. על אבא שלו, והוא סיפר על אבא שלו, שהוא היה אדם מאוד מאוד רגוע. לכל דבר הוא לא, הוא לא הגיב בכעס, היה רגוע, אבל דבר אחד הוא כעס עליו. מה הדבר היחיד שהוא אכפת לו כל כך, שהוא תמיד הגיב בחריפות לזה? חוצפה. כשהוא ראה שילדים, יש להם חוצפה כלפי ההורים שלהם, הוא צעק על זה, הוא לא יכול להתאפק. אז אני רוצה לומר מזה, קודם כל, היה הקפדה אם הוא ראה ילד שלא מכבד את אבא שלו, והיה לו כיבוד אב ואם עצום לאבא שלו, אבל מה שרציתי להגיד פה, שכל אחד ואחד מאיתנו, יש לנו דבר שאכפת לנו. יותר מכל דברים, יש הרבה דברים שאנחנו יכולים לסבור, ומיד דבר קורה שזה טריגר של מה שבאמת אכפת לנו. אני מקווה שזה יהיה דבר חיובי. הטריגר הזה ייתן לנו כיוון, קודם כל, על השליחות שלנו. דבר מרכזי, דבר חשוב בשבילו ביותר, זה בא מאיזושהי הבנה. שזה אכפת לי, אכפת לי את תנועת דרכים, אכפת לי אני גאה מין, אכפת לי חוסר מודעות של כל אחד. מה שאכפת לך, נותן לך דרך על מה לעבוד. לכן אני אומר פה על כיבוד אב ואם, הדוגמה הזאת מאוד נתן לי השראה לבן אדם הזה, שלא יכול לסבול חוצפה מילדים כלפי הוריהם. ואני רק רוצה להוסיף שיש פה איזושהי הדרכה על איזה דברים אני מרגיש אכפתיות מספיק. כדי שאני אעשה משהו, כדי לתקן את זה. בתוך מעמד הסנה, אנחנו פוגשים את המראה המיוחד הזה, שגם משה רבינו כמובן שם לב אליו, וזה שהסנה בוער באש והסנה איננו עוקל. יש פה אש מיוחדת, לא מובנת. מה יש באש, שהיא גם אחד מהדברים שבאמת כיף להסתכל עליו, על האש השובבה הזאת, הלהבה הזאת שמשתוללת? כל עוד זה כמובן לא שורף לי את הבית, כן? אבל בתוך הנר, נרות חנוכה, מביטים עליהם, יש עניין כזה, מה, מה יש באש הזאת? וואו, אם הייתה לי תשובה עמוקה לשאלה הזאת, הייתי מבסוט, הייתי שמח. מה שנראה לי, שמתוך האש בא הדיבור. מה זה מתוך האש בא הדיבור? רואים אש בעיניים שלו, בוער בתוכו משהו, אולי קשור לזה שהסנה בוער ואיננו עוקל. אומרים שהסנא הוא כמו עם ישראל, שאנחנו קיבלנו המון המון צרות, גם במצרים וגם בתוך כל ההיסטוריה שלנו, אבל עינינו עוקל, אנחנו עדיין פה. ולכן אפילו הצרות, הם לא הורסים אותנו לגמרי. אנחנו עדיין ממשיכים, ואולי אפילו האש נותן לנו איזה זיכוך על ידי הצרות שאנחנו חווים ומתגברים עליהן. אנחנו מדליקים איזשהו רצון, לחיות ולקיים את שליחותנו, וזה על ידי אש. מה זה אש? אני מדליק את הרצון שלי, זה בוער בי, וזה נהיה לאש. אש של רצון, אש של תיקון, אש של השפעה. אש הוא דבר מאוד מאוד משמעותי באופן שזה יכול לשנות כל דבר שהוא נוגע בו. לא תמיד לטובה, אבל זה הכוח של אש לשנות. להביא איזה שינוי לעולם על ידי אש התורה, אש הדיבור, אש של עשרת הדיברות. ואנחנו דיברנו על זה שהרצון טוב הוא הכל, ואנחנו מעלים ומדליקים את הרצון הזה עד שזה יהיה בוער כאש. איך אנחנו מגיעים לזה? כל כך רוצים את השינוי הטוב הזה שאנחנו בוערים בעצמנו. וכל דיבר ודיבר הוא כמו מנורה. להדליק את המנורה בתוכנו, וזה ידליק אותנו, גם האור שנותן, גם החמימות שנותן, וגם הכוח לתיקון, שתוך אש, ממש אש, לעשות מהפכה לטובה על ידי כוח הרצון. הרצון שבוער ומבטא את עצמו ככל דיבר ודיבר, בוער בתוכנו. הלוואי שאנחנו היינו מרגישים מספיק אכפתיות שכל פעם שאנחנו רואים משהו שלא הולך ישר בתוכנו, בתוך החברה שלנו, עם המוסר, עם הטוב, שאנחנו נרצה מספיק לצאת עם כוח של אש לשנות את זה, לדבר בהתלהבות ועומק, כך שהמילים גם מביאים את האש של רצון, האש של תיקון, וכל אחד ירגיש את זה כמו שהוא לא נשרף מזה, אלא נדלק מזה. ודאי אש גם יכול לסמל יראה, אבל גם, כמו שכתוב בשיר השירים, שאש הוא סמל של אהבה. שאני עם אשתי, יש לנו פה חמימות ואש שיוצא מתוך הזוגיות הזאת. מה זה אש? אני אוהב אותך כל כך, נדלק ממך. כל הדברים האלה נותנים לי את הדלקת אש שלי והדלקת של עם ישראל ביחד. בוער עם הלפיד של אש שאנחנו מביאים לעולם, להדליק את כל העולם כולו עם אור התורה, עם אור עשרת הדיברות. אמן. שנזכה שהעש הזאת באמת תגדיל את הכוח שלנו, ומתוך כך נוכל להאיר גם לאחרים ולהשפיע טוב במציאות. שבת שלום, הרב שלמה שוורץ. שבת שלום לכולם.